אז אני מויאל, אז אני שחר, אני רם, ואנחנו ב... לא עושים את זה, גם בשבילנו יהיה ערך מוסף של הלימודים עם כל הלחץ של הבגרויות, מבחנים, זה אפשר ממש להגיד שזה כלי לשחרור מצבים, לחצים, שמחות, וזה מאוד עוזר לנו בלימודים. זה כיף, נכון, כיף, נהנים. כן, מוזיקה זה דרך חיים שלנו. זה משהו שאנחנו מאוד נהנים לעשות אותו ועושים אותו כמעט כל יום בהנאה, וחלק מאיתנו זה פורק עצבים, חלק זה מביא שמחה. Maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. אני מנגנת בקלרינט כבר הרבה זמן, ובאמצע כיתה ח' התלבטתי עם המשיך. המשכתי לעשות בגרות בזה, ואני מאוד אוהבת את זה. אני מגיל קטן אוהבת לשיר. בכיתה ז' התקבלתי לכיתת המוזיקה, ובכיתה ט' ידעתי שאני רוצה להמשיך במגמה הזאת כי אני אוהבת לשיר, והתחלתי גם לקחת שיעורים של פיתוח קול, וזה מאוד עוזר לי. אני מתן קופר וסר, בן 18, תלמיד כיתה י"ב, שנה שלישית במגמה. אני יר נחום, שנה ראשונה במגמה, אני לומדת בכיתה י'. אני מנגן על פסנתר וסקסופון. אני שרה. התחלתי לנגן פסנתר מכיתה ב', סקסופון מכיתה ה', ובמגמה אני אעשה גם וגם. חטיבה בכיתה תיאטרון, אבל החלטתי בסוף כיתה ט' שאני רוצה ללכת דווקא על מגמת המוזיקה, כי מוזיקה זה באמת המקום שאני יכולה לבטא את עצמי, ואני מרגישה שאני הכי שלמה עם עצמי והכי בטוחה במגמת המוזיקה. נו מתן? אני הייתי בכיתת מוזיקה בחטיבה ובחרתי להמשיך גם למגמה כי אני אוהב מוזיקה, ומוזיקה זה מה שאני עושה ברוב הזמן הפנוי שלי. אז בעצם בחרתי לעשות מהתחביב שלי בגרות. הלימודים נורא מגוונים, ואני נהנה במגמה. אפשר? יופי. זה, כולם לזמזם, זה. לזמזם אותו נכון, לא לטעות. יופי. אם אני רוצה סקונדה קטנה, אז זה אומר שאיזה תו זה? סי.
כולם לשיר C. שרוצה ללכת ל... לא כזה קשה, נכון? זה לא כל כך קשה. קו כפול כזה, קו, שני קווים. אבל מי אמר שסיימת את התיבה? אני אמרתי. וגם, וגם, הצליל הזה הוא היה צליל יותר ארוך, תקשיבי. זה לא מעולה. תקשיבי. חצי, נכון. אני כפיר. אני אילה. אנחנו בכיתה י' במגמה המוזיקלית, אני מנגן בכיתה A בטרומבון. אני מכיתה A בחליל. אני התלבטתי אם להמשיך בכיתה ט' עם המגמה, אבל בסוף החלטתי. היה לי קושי בתיאוריה, אבל בסוף לקחתי את עצמי בידיים ו... המוזיקה מקדמת אותך וגם התקבלתי לתזמורת הלאומית. אני גם התקבלתי לתזמורת הלאומית, ולא רק אנחנו, אנחנו 6 תלמידים במגמה לתזמורת הלאומית. אני בלאומית. מתן שחר. שיר פלד. עומר רחמיאן. עמית רחמיאן. וכפיר לגסה. אנחנו עושים פה מצוינות. יאללה, צוות. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human, I do what I can. I'm just a man, I do what I can. Don't put the blame on me. כיף לנו. כיף לנו. כיף לנו. כיף לנו. היה לנו פרי עמלנו לא מזמן, ועכשיו את הערב מגמה. יש לנו הרבה הופעות. אני לדוגמה התחלתי בתור נגנית והפכתי להיות זמרת. עברתי תהליך מאוד ארוך במגמה הזאת, זה שינה אותי לטובה. אני יכולה להגיד שהמון אנשים פה עזרו לי. המגמה הזאת היא כמו משפחה, היא בית. זה תכלס? בואו נדבר רגע רציני, כדאי לכם לבוא. All my troubles seem so far away. Now it looks as though they're here to stay. Oh, I believe.